קודם כל אנחנו ניכנס לאתר שאנחנו רוצים שהתלמידים יגיעו אליו, או נניח שזה סרטון, וניקח את הכתובת שלו. נבחר אותה ונעשה Ctrl+C, העתק. אחרי שעשינו את זה, ניכנס לגוגל, נרשום יצירת קוד QR. נקבל כמה תוצאות, לא כל כך משנה במה נבחר. נבחר את זה נניח. זאת הכתובת, QR ישראל למשל. ונכניס את הקישור באמצעות Ctrl+V אל השורה הזאת. עכשיו האתר יודע שזה הכתובת שאליה אנחנו רוצים להתקשר באמצעות הקוד. נרד ליצירת קוד. אין צורך לשנות פה שום דבר, אנחנו רוצים שהקוד יהיה שחור, זה הכי נוח כי אנחנו מדפיסים את הדפים. אין צורך להכניס לוגו. נרד ליצירת הקוד. נוצר לנו פה קוד. עכשיו בואו נוריד את הקוד הזה. קיבלנו קובץ תמונה. את הקובץ הזה אנחנו יכולים, קודם כל הוא שמור לנו במחשב, אפשר לתת לו שם והכל, ואפשר לעשות לו העתק. עכשיו אפשר להיכנס לדף העבודה שלנו, ולהכניס את הקוד Ctrl+V, הקוד פה. אפשר להקטין אותו, כמובן. שימו לב שצריך להשאיר אותו בגודל מסוים, משהו כמו 2 סנטימטר על 2 סנטימטר, כדי שהוא ימשיך לעבוד. הוא לא עובד בכל גודל שהוא. זהו, קיבלתם דף עבודה שיש בו כתובת QR. אתם יכולים להשתמש בה אם אתם רוצים להפנות תלמיד לכל דבר שהוא.